שאלות לגבי האותנטיות והמקוריות של היצירות ביתר סט לנוכח היכולת של הצופה להתערב ביצירה ומאיימות לשנות לחלוטין את תפיסות האומנות המקובלות. כולם עושים קולות, פס נכנס לתוך זה כמו גניקולוג. זה לא ממש אכפת אם זה מצחיק או לא. מזיל דמעות כמו פיקולו עייף ביום שבת. הולך עם המגש, אומר תוסיפי עוד סלט. אז ראש העיר לפס וכל מי שעוד לא קלט. 3, 2, 1, תוך הראש שלך. נכנסנו לאולפן, אתם נכנסתם לממד. אוהב אתכם ממש, אוהב את העובדה שזה אף פעם לא נמאס. מהבוקר עד הערב עבודה, מהערב עד הבוקר במיטה. הלופ הזה אף פעם לא נגמר, זו מחלה. בטוח נעשה הכל מחר מההתחלה. לא תופסים את הווייב, שוב פעם מנסים ולא תופסים את הווייב. ראש העיר לפס, לא תופסים את הווייב. לא, מה? תופסים, לא תופסים את הווייב. לא תופסים את הווייב. ראש העיר לפס, לא תופסים את הווייב. שוב פעם מנסים ולא תופסים את הווייב. לא, אני לא תופס, אני לא מציע שום דבר, מה כל אחד קופץ. אני לא צריך רופא אחרי, הכל אצלי דופק. כולנו על הגג, גם אם הגג הזה רופף. יכול רק לצלם, אתה לא צלם, תנופל. הכל על השולחן, לא תצלם, תאוכל. נו באמת, תגיד לי איזה מין חיוך אתה נותן שאתה נהנה. אתה מסכים איתם, אז מה זה עוזר שאתה מהנהן? לא מסכים איתי, אז אל תנדנד. היה פה כך, עשיתי טס. תמיד סותם את האוזניים, הם לא סותמים את הפה. תמיד חושב פעמיים, הם לא חושבים על זה. לא מרימים את הידיים, שנשארים על זה עדיין כל הדרך. את הדרך מטשטש, עוד ים בא על הפרק, אין עוד רגע לבזבז. הרצנו את הסרט ברוורס. שאלות לגבי האותנטיות והמקוריות של הלקוחות. מביא מחשב, הוא לא מחייך. מביא בוג, הוא לא מחייך. עושים שיר פגז, הוא לא מחייך. מה אתה רוצה, למצוא לך את הזין? שאלות לגבי האותנטיות והמקוריות של היצירות ויתר סט לנוכח היכולת של הצופה להתערב ביצירה.